כשרותי ואריה יצאו לרחובות נווה מונוסון, האלמוגן עוד פרח. להלן סיפורה של רותי. זה עץ אדום, ממש כאילו פרצה אש בשכונה. אתמול הוא עמד עירום, ועכשיו כולו אדום. הוא נקרא אלמוגן, כי הצבע שלו, צבע הפרחים שלו, דומה לצבע של אלמוג כתום, כמו שיש לנו בשונית ים סוף. הוא שייך למשפחת הקטניות. כן, לאותה משפחה של השועית, האפונה, החומוס, הפול, הטורמוס. אבל הזרעים שלו רעילים ואינם נאכלים. הפרח שלו מעניין. יש לו לפרח צורה של סירה. ומי יושב בתוך הסירה? אולי גמדים? אולי אצבעוני? נפתח ונראה. הנה, אלה מברי המין שלו, הנקביים והזכרים. ומה הם עושים בפנים? סקס? לא. כי האבקה עצמית דומה לנישואי קרובים ועלולה לגרום לניוון. לכן מביאות סופיות אל הפרח אבקה מעץ אחר. כלומר, האבקה היא הדדית. ולמה אדומים הפרחים? על כך יש לנו אגדה הודית. באחד מאזורי הודו מלך מלך טוב. הייתה לו בת יפה, חכמה, אמיצה, והיה לה קול ערב מאוד. קראו לה ננאי. יום אחד עלה כובש רע ואכזר על הממלכה. הוא כבש אותה, הרג את המלך ואת בני ביתו, תיר בחיים את ננאי. למוחרת, בחגיגת הניצחון, ניסה המלך הכובש להכריח אותה לשיר לפניו ולפני שרי צבאו. כי קולה היה כה ערב, כקולו של חליל ולפעמים כקולו של הנבל. אבל ננאי לא הסכימה לשיר לאויביה. היא לא הסכימה לענג בשירתה את המלך הרע שהרג את כל בני משפחתה. אז שלף המלך את חרבו והרג אותו. ובמקום שנפלה גופתה צמח עץ האלמוגן הגדול, וטיפות דמה היו לפרחים על העץ. איזו מין אגדה רוויה דם, קצת מזכירה את האגדות על הכתלב שלנו. אבל ככה זה, כשיש לך פרחים אדומים או ענפים אדומים, מיד שופך עליך המספר עממי קצת דם. מה לעשות? אבקת הפרחים נעשית על ידי ציפורי שיר, ובעיקר על ידי צופיות שנקראות בפי העם יונק הדבש. הן באות לפרח ושוטות צוף ממעמקי הפרח בעזרת המקור הארוך שלהם. לאחר ההפריה יווצרו זרעים שהם רעילים ואינם מכילים. הפרחים ננשרו, הזרעים התפתחו, והעץ יתכסה כולו באלווה ירוקה ורעננה, ויעמוד כך כל ימי הקיץ והסתיו.